כשאדם רואה את עצמו חלש, זה כאילו הוא לא מאמין בהשם. עד כדי כך שהגמרא אמרה, אל תקרי ממנו, אלא ממנו. כלפי שמיים. אז מה, מקרא יוצא מדי פשוטו? הם דיברו על עצמם. הם דיברו על החולשה שלהם. אבל מה זה החולשה שלכם? זה הדבר שצריכים, זה הדבר הכי חשוב להבין אותו. שכשעם ישראל חלש, כביכול השם חלש. זה הפירוש, אין שום פירוש אחר. כשאתה אומר, אני מפחד, אז זה חוסר אמונה בקדוש ברוך הוא. בכל המקומות שבהם מוזכר פחד, זה מוזכר בהקשר של חשש מהקדוש ברוך הוא. יש הרבה מקומות, הרבה פסוקים על זה. למשל, אתן לכם דוגמה. כי תאמר בלבבך רבים הגויים האלה ממני, איכה אוכל להורישם. אז מה אומרת התורה? לא תירא מהם. למה? תזכור מה שהיה ביציאת מצרים. זכור תזכור את אשר עשה, שאני לוקח לפרעה לכל מצרים. לא תערוץ מפניהם, כי השם אלוהיך בקרבך. אל גדול ונורא. אז אם אתה אומר אני מפחד, אז חיללת את השם השם שבקרבך. אם אתה אומר חזק וממנו, חיללת את שם השם שבקרבך. זה חילול השם. אומר הרמב״ם, בספר המצוות, הזהירנו מלירוא מן הכופרים בעת המלחמה, ושלא נברח מפניהם, אבל חובה עלינו להתגבר ולעמוד ולהתחזק כנגד העם האחר. אתה רואה את הערבים. רצחו יהודיה עכשיו, מסכנה. בטיפ פשוטה, חשבה שחבר ערבי יעשה לה כבוד. הרג אותה במכות שמר רחם, איזה אכזריות. לקח להם שעות עד שזיהו אותה. אכזרים. אכזרים. משתוללים בבתי חולים, משתוללים בכבישים. משתוללים פה, משתוללים שם. אתה מפחד מהם. מה נעשה עם הערבים האלה? אומרת התורה, אל תפחד. אל תפחד. חובה עלינו להתגבר ולעמוד ולהתחזק כנגד העם האחר. וכל מי שיסוד אחור ויברח, כבר עבר לא תעשה. והוא אמרו יתעלה, לא תערוץ מפניהם. למה? כי השם אלוהיך עליך בקרבך, הגדול ונורא.